והשאלה השנייה שהייתה במבחן הזה, זו שאלה שקשורה בכתיבת ביטויים שפותרים בעיה. בשפת מטלב לביטוי יש כוח עצום, בגלל שיש פקודות בשפת מטלב שעובדות בבת אחת על הוקטור. סאם, פרוד, אני, אול, סורט וכן הלאה. אז בואו נראה קצת תרגול בנושא הזה, ומה יותר קל לתרגל מאשר הנתונים שלנו הם דברים שקשורים לסטודנטים. N הוא וקטור שמכיל את מספרי הקורסים שסטודנט לקח, P את מספר הנקודות בהתאמה, ו-G זה את הציונים בהתאמה. אז הנה דוגמה לקלט כזה. G זה הציונים 30, סליחה, בוא נתחיל מ-N. N זה מספרי הקורסים שהוא לקח, 2-3-4-1-1, 3-9-0-0-0, ועוד מספר שלא רואים אותו. במקצוע הזה הוא קיבל 30, והוא שווה נקודה וחצי. במקצוע הזה הוא קיבל 90, והוא שווה 4 נקודות. במקצוע הזה שלא רואים אותו פה, הוא קיבל 55, והוא שווה 3 נקודות. זה G, P ו-N. אז בשאלה הזאת מותר להשתמש בפקודות הסטנדרטיות, PROD, ALL, ANY וכו'. וההנחה היא שהמערכים לא ריקים, ואם יש... וכולם בעלי אותו אורך, כי אנחנו בכל זאת לא הגיוני שיש לו יותר מקצועות מאשר ציונים וכן הלאה, ואין שגיאות, ואנחנו מניחים שאין בעיה שמערכים קצרים מדי, ארוכים מדי וכן הלאה. למשל, דוגמה לשאלה, מה סכום הציונים? אז הייתי עושה סם של G, כן, זה הדוגמה. אז בואו נתחיל לפי הסדר. מה הממוצע המשוקלל? ממוצע רגיל זה היה לקחת ולסכם G ולחלק ב3, כי יש כאן זה. אז הסם של G, לחלק ללנגס של G, היה פותר לנו את הבעיה. אבל מכיוון זה משוקלל, אני צריך ל-30 נקודות לתת ערך 1.5. זאת אומרת, 30 כפול 1.5, 90 כפול 4, 55 כפול 3. לסכם את הציונים המשוקללים האלה, זה סיכום משוקלל, ולחלק בסך הכל הנקודות. עכשיו, איך אפשר לעשות את זה? יש שתי דרכים עיקריות לעשות את זה. דרך אחת, זה להסתכל על זה בתור וקטור שורה ואת זה בתור וקטור עמודה, פשוט לעשות פי פריים, ולהכפיל מכפלה של וקטורית בין שתי הדברים האלה. וזה כבר עושה את המכפלה איבר איבר וגם את הסכום. זה הפתרון אחד. והפתרון השני, להכפיל איבר איבר. אז אמרנו, לקחת את G, להסתכל על ה-P המונח, להכפיל ביניהם, ושזה כבר מסכם, וזה מכפלה סקלרית, סיימנו עם זה, ועכשיו לסכם בנקודות, תקבל אותו ממוצע לנקודה. דרך אחרת זה לעשות העבודה של הכפלה איבר איבר, כשרוצים להכפיל באיבר איבר, אז צריך להשתמש בנקודה. G נקודה כפול, אז נקודה כפול זה הכפלה איבר איבר, זה נותן את הוקטור של המכפלות, 30 כפול 1.5, 45, 90 כפול 4, 360, 55 כפול 3, 155. נסכם את שלושת המספרים האלה לידי סם, וכמו קודם נסכם בה, לחלק בנקודות. סעיף א', עברנו לסעיף ב', והשאלה היא, בכמה קורסים נכשל הסטודנט? זאת אומרת, בכמה קורסים הסטודנט קיבל פחות מ-55? אז בעצם הקלט היחידי של השאלה שלי עכשיו המעניין אותי זה G. התשובה למשל פה היא 1, כי זה קטן מ-55. זה לא, זה לא. אז אני עושה השוואה איבר איבר ל-55 ומסכם, כי ההשוואה נותנת 1 או 0. אז אני משווה את G ל-55. G קטן מ-55 נותן וקטור שהתשובה שלו פה 1, פה 0, פה 0. מסכם. וככה מוצא כמה פעמים אחד הופיע, זאת אומרת כמה פעמים הוא נכשל, ובזה עניתי על השאלה של סעיף ב'. עכשיו שואלים אותי לא בכמה קורסים הוא נכשל, אלא בכמה נקודות הוא נכשל. אני יכול להסתמש באותו וקטור G, אבל להסתכל על וקטור הנקודות הזה, ולהגיד, האיברים הרלוונטיים זה אלה שכתוב כאן אחד, בווקטור G קטן מ-55, ולסכם. אז לוקחים את הוקטור P, ובתור אינדקסים משתמשים ב-G קטן מ-55, אז זה נותן את תת האיברים שכולם קטנים תת הוקטור של הנקודות של האיברים המתאימים שהציונים שלהם פחות מ-55, וככה אני מסכם את P, מסכם את הנקודות.
עכשיו שואלים אותי, האם הסטודנט נבחן בקורס מסוים? אז הוקטור שנותן את מספרי הקורסים זה הקורס הזה. אז אני משווה את כל האיברים האלה למספר הקורס 274-121, שזה במקרה הקורס שאנחנו לומדים, מטלאב. והוא ייתן וקטור בינארי על כל אחד מאלה. אז זאת ההשוואה שלי. N, האם הוא שווה לזה? ושואלים האם הוא נבחן, זאת אומרת, האם קיים בווקטור הזה תשובה חיובית. זאת אומרת, אחד. אז N יעונה על השאלה הזאת. סעיף הבא, כמה נקודות צבר הסטודנט בקורסים לא של רפואה. עכשיו, מה אנחנו יודעים על קורסים של רפואה? אנחנו יודעים, וזה מוגדר פה, שקורס שייך לרפואה, אם ורק אם הוא מעל ל-274,000, מתחת באינטרוול 274,000 ל-275,000. אוקיי? שואלים אותי לא של רפואה, אז אני צריך להיות מחוץ לאינטרוול הזה. או מעל ל-275,000, או מתחת ל-274,000. אז אני מסתכל על N ומשווה אותו ל-274,000. אם הוא מתחת ל-247,000, או טעיתי בספרות, 274 צריך להיות. אז אם הוא מתחת לזה, או מעל לזה, זה אומר שהוא מחוץ לאינטרוול של הקורסים של רפואה, זה הדבר הזה נותן וקטור בינארי, שהתשובה שלו אחד על כל קורס שהוא לא. ועכשיו, פי של זה, זה הנקודות שהוא צבר במקצועות האלה, ונשאר רק לעשות סם ולצבור את הדבר הזה. הסעיף הבא, מה מספרי הקורסים, שבהם הסטודנט קיבל מעל ל-90. אז קודם כל אני צריך לעשות G גדול מ-90, ולנצל את הוקטור הבוליאני הזה כאינדקסים על, על וקטור N שהוא מספרי הקורסים. אז אני מסווה את G גדול מ-90, ועושה אינדקסים עם הביטוי הבוליאני הזה. G גדול מ-90 ומשתמש בוקטור הבוליאני הזה כאינדקסים על N, הוא יעשה לי כמו find את כל האינדקסים שבהם יש אחד, וזה בדיוק מספרי הקורסים שרציתי. עכשיו שואלים אותי, האם קיים קורס ששתי ספרות האחרונות שלו שווה בדיוק לסטודנט שהסטודנט קיבל בציון הזה? אוקיי, זה מין שאלה. למשל, אם במקצוע שלנו 274-121, הציון היה 21, אז זה היה מתקיים. אצלנו בואו נסתכל, הקורס הזה לא מסתיים ב-30, הקורס הזה לא מסתיים ב-90 וכן הלאה, ולכן התשובה כנראה שלילית. כאן שואלים האם קיים. אז אם קיים, בסוף השאלה תהיה איני. אבל קודם כל נבנה את הוקטור הבוליאני, שבודק את השאלה, האם שתי הספרות האחרונות משתוות לציון. איך אני בודק שתי הספרות, איך אני מוצא שתי ספרות אחרונות? ראינו כבר, מודול 100. אז אני עושה מודול 100 על הוקטור N, אז אני מקבל ישר וקטור של, שתי ספרות. וקטור של מספרים בעלי שתי ספרות. 11, 0, 1 וכן הלאה. ועכשיו את הוקטור החדש שנוצר, N מודול 100, אני משווה ל-G, ואיפה שיהיה תשובה, אז יש אחד, ואז אני אשאל N. אז אני משווה, אני לוקח את N, מודול 100, קיבלתי וקטור של זוגות הספרות האחרונות של N, ועכשיו אני משווה ל-G, אני אקבל אחד בכל מקום שיש שוויון בין שתי הספרות האלה ובין G, ואני עונה על השאלה, האם קיים מקצוע כזה על ידי N? האם הוקטור הזה הוא, יש בו אחד. אוקיי, והשאלה האחרונה, הסעיף האחרון, סעיף ח', בודק את ההבנה בסורט. סורט, אם אתה נותן את הפלט של סורט על הציונים G לתוך זוג SI, האיבר הראשון ב-S יהיה מיון הציונים, אבל האיבר השני יהיה האינדקסים של המיון הזה. אני יכול להשתמש באינדקסים האלה, למשל, כדי לקבל את סדר מספרי המקצועות לפי הציונים שלהם וכן הלאה. אז זה בדיוק מה שרוצים לבדוק שאתה מבין. אז שואלים, מה מספר המקצוע שבו הסטודנט קיבל את הציון השלישי הכי גבוה? אז אם הם היו ממוינים לפי סדר הציונים, השלישי הכי גבוה זה N פחות 2. כי N זה אחרון, N פחות 1 זה לפניו, N פחות 2 זה לפני לפניו. כמובן שאני צריך להניח שיש לפחות 3 ציונים, כדי שלא תהיה בעיה. וגם אני מניח שכל הציונים שונים כדי שלא יהיה
שיבושים, כי מי זה השלישי בגודלו אם יש שתיים כאלה. אוקיי, אז אני מפעיל את I שיש פה, מסתכל על האינדקס השתיים לפני הסוף, האינדקס הזה אומר באיזה אינדקס נמצא הציון השלישי הכי גבוה, ואני מסתכל על וקטור מספרי הקורסים, ומסתכל על השלישי שנמצא, זה שיש לו את האינדקס שקיבל, הציון שלו קיבל את השלישי, וזאת התשובה לשאלה שנשאלה. תודה.